לך שאלות. בוא נלך לשאלות. אתה עכשיו מספר לי על השאלות, השאלות האלה. יש לי, בקיצור, אין שום שאלה. לא, לא על השאלות. אני יכול להגיע למה שאני רוצה. תקשיב, תתרכז איתי שנייה. יש לך דילמה כלשהי, התלבטות, ספק, תהייה. בוא נלך, בוא נבדוק מהו הדבר שאם לא היה לך, שבו תלוי קיומם של כל השאלות. יש דבר מסוים שאם לא הוא, לא לך שום שאלה. עכשיו, כדי שיהיה לך שאלה, אתה צריך להיות בטוח במשהו. לא בטוח. תקשיב, מה שאמרת עכשיו זה נכון? לא. מה לא? אתה יכול לשאול שאלה בלי שאתה יודע שום דבר? לא. אתה יכול לשאול על סיפור בסיבי, לשאול שאלות אם לא הבנת מה הסיפור? אני יודע, אבל אין שום דבר שאני יודע בבדוק. רגע, תענה לי, תענה לי. אני שואל, מי שואל עכשיו שאלה? כן. האם שייך שבן אדם ישאל שאלה, בלי שתראה לו לפני כן איזה הנחת יסוד כלשהי? לא. זאת אומרת שאם אנחנו נמצא דרך לנטרל לך את הנחות יסוד, פתרנו במכה אחת את כל השאלות, בכל הצורות, בכל הבעיות, בכל הסיפור, נכון? כן. מה הבנת? תסביר. הבנתי שיש לך שם שאלות. לכל שאלה יש שורש בסופו של דבר. אם נפתור את השאלה... לא, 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 לא בסופו של דבר. יש שאלה אחת, כאילו יש... אני לא אמרתי את זה. אמרתי משהו אחר. אמרתי ששאלות לא יכולות להיות... לא יכולות להיות... אנחנו רוצים לברר מה כאילו הנחת היסוד שלי, ותיתן פתרון. לא, לא, אני לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. האם אתה מסכים איתי ששאלות קיימות כשיש הנחת יסוד כלשהי? נכון. אז מה אני טוען? שאם לא תהיה לך שום הנחת יסוד, לא אמרתי בוא נחפש מה הנחת יסוד שלך. לא אמרתי את זה. שיבלתי. כדי לשאול שאלה, צריכה להיות לפני השאלה, הנחת יסוד. חייב להיות שאתה מניח משהו. לדוגמה, לדוגמה. כשבן אדם אומר, מה, אני כדור סנוקר? זאת אומרת שאתה מניח שיש הבדל בין המפעיל למופעל, שאתה מניח שיש אירועים שונים, שאתה מניח שאתה עושה, שאתה מניח שיש משמעות, שאתה מניח שיש... קצר לכל את האימונים, מודד בחוסר אונים, תוציא אותי מהפלונטר. אני אוציא אותך מהפלונטר, אני יודע שאני אגיד לך שאתה לא באמת מודד בחוסר אונים. אני מחכה באמת, אבל אני משקר אותך. הכי רחוק שאני יכול להגיד לך, אני אומר באמת, אני עם עצמי, לא יצא. אתה לא מודד בחוסר אונים, כי אתה לא ממשיך לנסות. אם בן אדם היה בחוויה שהוא בחוסר אונים מוחלט, הוא שותק. זהו, אבל אתה אומר, אני בחוסר אונים, אבל איפה מה עושים? הוא גם מודל לזה. חכמות. טוב, רגע, אז אני רגע, אני רוצה להגיד עוד פעם. אני אומר, יש דרך לעקוף את כל הברדק, את כל הצורות של כל הבעיות. כל הבעיות, כל הרצונות, שאלות, ספקות, זה תמיד תלוי בזה שיש לך איזו הנחה. איזה משהו. אתה חכם, אתה מבין, יש לך איזה שכל. הוא לא סתם, כי בצד אחד הוא אומר, למה ככה, למה ככה, אבל אני מבין שאני רק כדור סנוקר שדוחפים אותו. כאילו, כשהוא רוצה הוא מבין, לא, אבל יש לו... אני לא יודע, כתוב פתאום אני מבין שאני כדור סנוקר. כן, כן, כאילו אני לא מבין, אבל תראה, אבל מה, אני לא מבין, כאילו מה, דפקו אותי? אתה כאילו, גם בצד אחד אומר, תראה, אני לא מבין, בצד שני, אבל דופקים אותי או משהו כזה. חוץ לזה, אם הוא היה מבין שהוא באמת כדור סנוקר, ואתה לא שאלה, חלס, אני כדור סנוקר, וזהו. כן, לא, לא מתאים לי להיות כדור סנוקר. למה? כי הרע לא מחויב בעיניו. הוא אומר, רגע, אבל למה אני כדור סנוקר? אולי אני יכול להיות אלוהים? אולי אני יכול להיות המפעיל של הכדור סנוקר? הרחה שלי, הרחה שלי, אפשר כמוך. אני מסביר לך עוד פעם. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם. אתה בחור חכם, זה ההבדל ביני לבינך. אני מסביר לך עוד פעם, אני לא חכם כמוך. אתה בחור אינטליגנט, משכיל, אתה אומר, מה? אני סתם ככה וזהו? מה, אני סתם כדור סנוקר? אתה אינטליגנט, אתה יש לך מוח מתוחכם, אתה שואל שאלות, תשובות, מלא דברים. תמיד, אני מסביר לך שאם אתה תתבונן פנימה, אתה לא תבין למה אתה שואל בך שאלות. נכון. שום שאלה. אז כל פעם שמשהו מציג לך, תתבונן פנימה, לא, אבל כשאתה מבין את זה, אתה מבין שזה לא הגיוני לשאול שאלות, אבל אתה עדיין חושב שיש שאלות. עדיין נשאר לך שאלה, אז מה, אני כדור סנוקר? למה אני עושה? אני רוצה נגיד שאני קם בבוקר לאכול, נגיד, אומר לך, למה אני אוכל? מה אני צריך את זה? נגיד, עכשיו אני מדבר איתך, מה אני צריך את זה? מה התשובה? שאני גם כדור הסנוקר, אבל אני גם זה שמפעיל את המשחק. אני לא מבדיל ביניהם. תבין, כי אם אתה באמת לא בטוח בשום דבר, אז אתה גם לא יודע להבדיל בכלל בין הלפני לאחרי, בין היש להם. תקשיב, אני אסביר עוד פעם, אם בן אדם יהיה כנה עם עצמו, ושאל עצמו, במה אני בטוח? הוא לא יהיה בטוח בהפרדה של היש והם. ואז נגמר לך השאלות, זהו, סגור, סופי. מכל הצדדים, סגור, מכל הזה, אין, נגמר, סופי. הנה, יש לך עוד משהו בין. לא, לא, רגע, רכו, לפני כן. לא, אתה לא יודע אם אני קיים. אני מסביר עוד פעם, בן אדם שלא מוצא תשובות, אבל עדיין יש לו שכל, עדיין חכם. אז אני לא נגד השכל, כן? עשיתי רק בדימוי כדי להפוך.
אני אומר, אבל שאם אתה דווקא הפוך, בוא נעשה עכשיו הפוך, בן אדם שאין לו שכל, ושהוא חושב שהוא ככה, אז הוא שואל שאלות חכמות, שואל שאלות קושיות רציניות, נכון? אבל בן אדם שיש לו שכל באמת, והוא לא לוזר, והוא לא מבלבל את המוח, והוא לא אומר, זה לא יכול להישתו לי, אה, לא יודע, אני מודה בחוסר אונים, תעזור לי, אין, יש לך חוסר אונים, תפתור את הבעיה. תבין, אם אתה היית גבר לעניין, בן אדם לעניין, היית אומר, אני לא מוכן, לא מוכן יותר להתפשר. לא מוכן. מה זה יש לי חוסר אונים, תעזור לי? מה זה יכול להישתו לי? מה זה תיתן לי צדקה? אתה אומר, אני רוצה עכשיו לפתור את הבעיות לעצמי. עד הסוף. תבין, אז אתה הולך עד הסוף, ובסוף, זה יפרק אותך לגמרי. אני כאילו מסביר לך שאתה צועד עם השכל, אם אתה תלך עם השכל עד הסוף, תגיד, אני עכשיו חייב אחת ולתמיד להבין. יש לזה משמעות? או אין לזה משמעות. יש אין. אגב, מה בסוף הוא יבין? שאין הבדל, אין הבדל בכלל, אין הבדל. מה המשמעות? בסוף הבנתי שמשמעות זה כמו הוויה. מה המשמעות? אין משמעות. לשום דבר. הכובע אחר. שים לב, אני לא אמרתי אין משמעות. אמרתי, אין הבדל בין יש ואין. בסדר, אז אין הבדל בין משהו. לא, יש הבדל, יש הבדל. מה, אני לא בדקויות שלך. לא, זה דבר גדול. יש אין משמעות, יש אין לזה משמעות. זה כאילו הוויה. יש, תקשיב, אני לא מבין מה זה משמעות בכלל. איך אני יכול לחפש משמעות אם אני לא מבין מה זה משמעות? אתה מבין מה זה משמעות? לא. כאילו כן? לא, אבל אתה נפס, לכן אתה מחפש. דבר. אני שחר. אני מקווה שאני לא הולך עכשיו לטעות במה שאני אומר. גם את איתה זה בסדר. מה? נו, דבר. לא, כי רק הגעתי. לא משנה, נו. כי יש שני דברים לפחות לפי מה שאני מבין. אחד זה העניין של היש והאין, ואנחנו, נושא מה שאתם מדברים עליו. יש גם דבר שלפחות מה שאני יודע על החיים שלי. יש גם מה שנקרא משמעות של בן אדם, מה שנקרא הטעם שלו ללחיות. כלומר, מה אני עושה שאני קם בבוקר? עכשיו, ברור שיש את האספקט המסוים שאני כן קיים, אני לא קיים בכל שאר כמו שתדברו עליהם, שזה ברור. יש חוץ מזה משהו אחר שאני טוען אליו, שבן אדם יש טעם אישי של מה אני קיים. ואצל כל בן אדם הטעם הוא שונה. כלומר, להיות היכולת שלך לדברים שמפרים לך בחיים שלך, זה שאין לך את הטעם הזה. כן, נכון, אבל למה אין לו את הטעם הזה? אבל למה הוא אומר שאין לו? כי יש לו את המחשבות שאומרות לו מה המשמעות הכללית. הוא טוען שהוא לא מצליח למצוא שום טעם אישי, כי הוא לא מבין מה המשמעות הכללית, זה כמו שהוא אמר בהתחלה, אמר אם אני הולך לנות... שהוא לא מחובר לעצמו. אז זה בכל, נכון. אז הוא לא יכול לתת לעצמו את התשובות הנכונות. אבל אנחנו מסבירים, לא, אבל הקטע הוא שאין תשובות נכונות. זה הקטע, שהוא מחפש ולא מוצא. לא, עבורו. אין, גם עבורו, אין. לא, תקשיב. תשובה נכונה אני מקבל את זה שאני אחליט שהטעם שלי זה ללכת ולגן המנדולינה וזה... טעם החיה, זה שלך. אבל לא יכולה להיות תשובה כזאת. אז אני טוען שכן. אבל בוא נחשוב. אנחנו מנסים להגיע לתשובה שהוא ירגיש שלם איתה. נכון? אבל הוא לא יכול להיות שלם איתה, אם בתוך תוכו הוא מבין שאין משמעות אמיתית למה שהוא עושה. הוא נגיד אומר, אם אני יודע שבסוף אני הולך למות, איך אני יכול להיות שמח על מה שאני עושה היום? תבין? אם אתה בתוך תוכך לא מבין מה המשמעות הכללית של העבודה, איך אתה יכול להיות שמח על מה שאתה עושה עכשיו? ענה, כשבן אדם מוצא שיש משהו שהוא רוצה לעשות בעולם הזה, שגורם לו מאוד מאוד מאוד... אבל הוא לא מצליח למצוא, כי כדי שהוא ימצא מאוד הנאה, רגע, אני מסביר למה. כדי שהוא ממש ייהנה מזה, הוא צריך ממש לרצות את זה. וכדי ממש לרצות את זה, הוא צריך לחשוב שיש לזה ממש משמעות. אבל אם הוא לא מבין מה המשמעות, אז למה שהוא ירצה את זה, אז למה שהוא ייהנה מזה? אני מסכים איתך, מה שאתה אומר זה נכון. הוא אומר, אבל שהוא לא מצליח למצוא משמעות. אז אם הוא לא מצליח למצוא משמעות כללית, אז איך הוא יכול, אז איך הוא יכול ממש לרצות משהו כדי ליהנות ממנו? הוא מתחבר לעצמו, אבל שהוא מתחבר לעצמו, רגע, הוא בן אדם דיכוני. הוא כל כך דיכוני שהוא מפחד להגיד שהוא דיכוני. עכשיו הוא דיכוני. אבל צריכים לקחת בחשבון שזה... לא, אני נכנס לשאלות המהותיות. בסדר, אני מדבר על מה שפיטר פרנקל אמר בשיטה של הלוגותרפיה. אדם מחפש משמעות. בסדר, אפשר למצוא משמעות ולייחס בזה. לא, נו, תקשיב. הוא, שהוא היה ילד, שהוא היה יותר צעיר, הוא רצה לעשות משהו, הוא רצה, עשה, התלהב, נהנה, כבש. עכשיו הוא כבר התבגר, הוא קלט שזה הכל מתחלף, תמיד אתה כובש ואז נמאס לך, כובש, הוא אומר עזוב, אני רוצה למצוא את הדבר האמיתי. עכשיו כשאתה רוצה למצוא את הדבר האמיתי, אז אתה לא מוצא את הדבר האמיתי. לא כי אין, כי הוא לא יודע מה האמיתי. הוא לא מוצא, כדי למצוא את האמיתי,
הוא אומר, אני, הוא אומר, נמאס לי מלהתחבר לתוכי וסתם להזדהות. הוא אומר, לא, אני רוצה למצוא את הדבר שיש לו משמעות אמיתית, שבאמת הוא בעל משמעות. הוא אומר, אני רוצה את הבעל, באמת בעל משמעות, אני רוצה לדעת מה אלוהים רוצה שאני אעשה, זה מה שאני אעשה, לדוגמה. אבל הוא מחפש, אבל הוא מחפש, והוא לא מוצא. ואז זה בעל עכשיו, אז אם הוא היה ראש קטן, נגיד, אז הוא היה אומר, טוב, מה בא לי לזה? אז הוא בא ללכת לים, נלך לים. הוא אומר, לא, נמאס לה, אני לא מוכן סתם לי לזה, אני רוצה למצוא משמעות אמיתית. תבין, משמעות מוחלטת, משהו שאני אהיה בטוח שהוא בעל משמעות. אבל איך הוא ימצא משהו שהוא בטוח בעל משמעות? כי כדי למצוא משהו שהוא בטוח בעל משמעות, אתה צריך להבין מה המשמעות הכללית. אם אתה לא מבין מה המשמעות הכללית, איך למצוא משהו שהוא בטוח בעל משמעות? עכשיו, תחשוב שאלוהים לדוגמה היה אומר, עד שאני לא מבין מה המשמעות של מה שאני עושה, אני לא עושה. אז הוא לא היה יכול לעשות. הוא לא היה יכול לעשות. אז למה בכל זאת הוא עושה? אני מסביר לך את התשובה. התשובה היא שאין שאלה. זאת אומרת, אין הבדל בין עושה ללא עושה. תראה, כשאתה בחור חכם, אז אתה אומר, אני עד שאני לא מבין, אני לא עושה. בחור חכם, לא מבין, לא עושה. נכון? אבל אם היית עוד יותר חכם, לא היית מבין מה שאלת בכלל. אתה מבין? כי אתה כאילו בטוח שיש לך בחירה, ובטוח שאתה מחליט מה אתה רוצה, ואתה עכשיו מתכנת לסדר יום שלך, ואתה צריך לדעת למה יש יותר משמעות, ולמה יש פחות משמעות, ואתה עכשיו צריך למצוא את התשובה. אבל מה שאני טוען... אני מבין, שאני צריך להגיע בהבנה, בסופו של דבר, מה ש... זה מה שאתה מבין, אתה מבין את זה? אז זה לא נכון. אז זה לא נכון. אתה שמעת אותי מה אני רוצה? זה לא משנה. אני צריך להיות חסר כלום? זה לא משנה. וזאת תהיה ההוויה שלי? זה לא משנה. זה לא משנה מה אתה רוצה להגיד. זה לא משנה מה אתה רוצה להגיד. אם התחלת את המשפט במה שאני מבין, אז לא הבנת. לא יודע מה רציתי להגיד לך, אז אם אתה, מה שאני הבנתי, אז לא הבנת. זה המחת יסוד שלי. אני לא יודע מה זה, עצם זה שאתה מתחיל את התיאוריה שלך ב-אני מבין ש... שם נפסלת. אז איך אני אמור להתחיז כאילו איש... הנה, עוד פעם אתה מניח הלכה. אולי אתה לא יכול להתחיל... לדובר מצינות. כן, אז אני אשתוק. אז בסדר, הבנתי. אז תשתוק. תפתוק. אני יכול? מה, כל הזמן זה עציג. תראה, לא. לא יכול לשתוק. אני צריך. תקשיב, אני רוצה לסביר לך משהו. אתה הכרת אותי, אבל לפני שהכרת אותי, הכרת עוד תיאוריות. עכשיו, מגיל אפס חינכו אותך שאתה צריך לעשות משהו. וגם בתיאוריות הפסיכולוגיות או הרוחניות, אתה צריך להבין, להגדיר, לזה... אני לא אומר שלא צריך לעשות כלום, אבל... עוד פעם. כשאתה אומר שלא צריך לעשות כלום, אתה בעצם מתכוון שצריך לא לעשות כלום. צריך לא לעשות כלום. לא יודע, כי זה אחד. אתה לא יודע. אם אתה לא יודע, אין שאלה, אתה לא קולט את זה. אבל אני כן יודע, זה הבעיה. זה מה שאני, זה מה שאני אומר, זה בדיוק מה שאני... אני יודע, אבל לא יודע. אני יודע דברים, יש לי הנחות יסוד, כאילו אני חייב כאילו איזשהו... איך אני אדבר איתך? אני עוד פעם שואל שאלות. איך יכול להיות שיש פה שולחן אם זה כלום? הנה עובדה יש. כשאנחנו הגדרנו, זה רגע, זה אולי... לא, אבל איך אתה קיים אם אתה כלום? מה הגדרנו? עוד לא היית קיים, מה הגדרנו? זהו, אני קיים כבר, אני כאילו...